הלו המה, בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל, אצל אלוני מורה. כי אתם מעבירים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר אדוני אלוהיכם נותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה. ושמרתם לעשות את כל החוקים ואת המשפטים אשר אנוכי נותן לפניכם היום. אל החוקים והמשפטים אשר תשברו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה, כל הימים אשר אתם חיים על פני החיים על האדמה, בית תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים אשר אתם ירושים אותם את אלוהים, על הערים הרמים ועל הגבעות, ותחת כל עץ רענן ותצתם את מזבחותם, אשר הם תשרפון באש, וכולי וכולי. התורה מצווה אותנו כיצד לאבד ולעקור ולשרש עבודה זרה מארץ ישראל. לשרש זה מהשורש לעקור. כל פנים רבותיי, אנחנו מצטעים ככה, אתם יודעים, כבר סמוך ונראה לחודש אלול, יום ראשון שני הבאים עלינו לטובה ולברכה על כל ישראל, בעזרת השם לחיים טובים ולשלום. ראש חודש, שיהיה ראש חודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו, אלא בראש לפדיון נפשנו, ככה באמת כבר לראות פני משיח, לראות בתחיית המתים, לראות במפלת כל הרשעים האלה שעושים צרות, אימא, קרעו ונפלו ואנחנו קמנו בני תודה. אבל רבותיי, ראה, כן, בראשי רשומות אמרו, ראו אלול הגיע, הנה אנחנו בפתח של חודש אלול, ומה שאנחנו צריכים לדעת זה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. צריכים לזכור, אחים יקרים, שהברכה זה אשר תשמעו. עצם העובדה שאדם שומע בקול השם. אנשים חושבים, כן, אם אני אשמע בקול השם, יהיה לי ברכה. לא! אז הוא ייתן לי. לא, עצם העובדה שאתה שומע בקול השם, אין ברכה יותר גדולה מזו. ואתה, אין שלווה. אנשים לא מבינים את הדבר הזה. אין שלווה. אין רוגע. אנשים נוסעים להרי ההימלאיה, נוסעים לאלפים, נוסעים לג'הנם, לקבל קצת שלווה. תדעו לכם, אין שלווה בעולם, תעשו סלטות, וזה לא עכשיו באיזה, אני אומר את זה באיזה מאמר, כי אני הולך למכור פה איזה דיל. אין לי מה למכור. אין לי מה למכור לאף אחד. זה משהו שאנחנו משתדלים לחיות אותו ביום יום, כי הם חיינו ורחימנו. אין בעולם מישהו שיכול לקנות את הנחת הזה ואת השלווה הזאת, כמו של בני תורה. תדעו לכם, אין דברים כאלה. אין, אין. אין, אין, אל תחפשו, כי אין. לא משנה מה שלא תעשה. שהטיול שלך יעלה 8 מיליון ו-8 מיליארד דולר, הוא לא יגיע לשלווה שכשאדם יושב ועוסק בסוגיה בגמרא, סוגיה בהלכה, סוגיה אפילו בפרשת השבוע, בניתוח הפסוקים. לא משנה מה שזה לא יהיה. אין ולא תראה בחיים שלך שלווה כמו של אדם שמקיים את המצוות בשמחה. תדעו לכם, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה, זה הברכה הגדולה. מה השם נותן לפניכם? מה הוא נותן? הוא נותן תורה, הוא נותן מצוות. אין שלווה ורוגע כמו אדם, אתם יודעים על מה אני מדבר, בן אדם בא, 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 בא לך עכשיו, רבי לוי יצחק מברדיצ'וב עליו השלום, ובערב חג סוכות, בליל חג סוכות, הוא לא נרדם כל הלילה. מה יש לך רבי, למה אתה לא ישן? מי יכול לישון? אני יושב לומד, אני מחכה שהוא יגיע הבוקר כבר, אני לא יכול, אני מתגעגע כבר להגיע לרגע שאני אנענה על אולב. אני לא יכול לישון. והתורה יהודי לוקח לולב. ומה התורה אומרת? אתם ראיתם פעם דבר כזה? ולגחתם לכם ביום הראשון. איזה יום ראשון? שחג סוכות. פרי עץ הדר, כפות תמרים, וענף עץ אבות, וער ונחל, ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם 7 ימים. קח לשון הפסוק. מה? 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 אני אקח לולב, ואני אקח את רוג, הדס והערבה, ואני אעשה ככה, ואני אהיה שמח. רק בתורה יש דברים כאלה. אתה מחזיק, ואתה נהיה שמח. אין לך שם המקפצות של האקסטרים, שאתה קופץ ממקפצה של 200 מטר, וקושרים לך גומי לרגל, ואתה יורד, ובאת אני לוקח לך את האף. אין. אין שם את זה. אין, אין. אתם מבינים? אין. אין כל מיני ריגושים כאלה של כל מיני... אנקונדה, הוא עלה על הרכבת הרים והסתובב, ויעלו שמיים ירדו תאומות נפשם ברעת התמוגג. אין. אתם יודעים איזה, מה יש? יש מצווה. אין סכנת נפשות.
אתה פשוט מרגיש ואתה פשוט מחזיק ורועד מהשמחה. אני מקיים את רצון אבי שבשמיים. יא, נשק את האתרוג. וואו! רבותיי, תראו את הפנים של יהודים שמחזיקים אתרוגים, לא פעם, לא רבי לוי, היום. איזה אושר זה, אי אפשר לתאר את זה. זה משהו פלא. וביום שנגמר חג סוכות, רבי לוי היצחק מברדיצ'וב עליו השלום, לא נרדם כל הלילה. הוא אמר עכשיו הרב, אני מחכה לבוקר, שבעה, שמונה ימים, חג סוכות, זה שבעה ועוד יום אחד של, של שמיני עצרת, של, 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 של שמחת תורה. לא, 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 אנחנו תפילין, אני מתגעגע לתפילין. אז הוא מחכה לבוקר להניח תפילין. איזה אושר, להניח תפילין. להתעטר בעטרה של, עטרה שיתרה לו אמו, בעטרה של המלך. איפה יש דברים כאלה, תגידו לי, אתם רבותיי? הברכה אשר תשמעו, תדעו לכם רבותיי, אין ברכה ואושר ושלווה. אנשים לא מבינים מה זה ברכה, ברכה זה ריבוי, זה להתפשט, זה להתרחב, זה להשתחרר, זה ברכה. בר מינן צער זה קיבוץ, הבן אדם עצוב ומתכווץ כולו, הוא נהיה מקובץ. אדם שמח ומשתחרר, שימו לב, שאדם שמח הוא מחייך, התרחבות. אדם עצוב הוא מתכווץ. חום, קור, בחום תפשט, חום התלהבות, שמחה, פשטות, קור, התכווצות. זהו זה. כשיש מציאות של אדם שמבין הערך של מצווה, שמבין ערך של מישהו קרוב למלך, לא סתם מלך, למח אחד, זה היום כאן מחר בקבר, שאפילו אותו יש מצווה לראות, הגמרא אומרת מצווה לרוץ לראות מלכי עובדי כוכבים, שיזכה בעזרת השם יבחין בין המעלה שיש להם בעולם הזה לבין מה שצדיקים מקבלים לעולם הבא. זה צריכים לדעת, יש מלכות דערה, כן, מלכות הדרכיה, אבל מלכות השם, שתבח שם עולה, עד כמה אדם צריך להבין שהברכה הגדולה ביותר, רבותיי, זה לא אם אני אניח תפילין, אני ארוויח היום $1,000. איך הביתה? אתה תניח תפילין ואתה תקבל היום רפורט 600 שקל. זה אני יכול להגיד לך, זה יכול להיות. עזוב, זה לא זה. מי שבא לגניח תפילין של להרוויח, אתה תרוויח שהנחת תפילין, ששכר מצווה, מצווה. יודע מה השכר של מצווה? מצווה. זה שעשית מצווה זה השכר הכי גדול. ודאי שיש שכר לעולם הבא. היום לעשותם ומחר לקבל שכרם. אבל עצם הדבר הזה שאתה זכית, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. כמה יהודי היה מוכן לשלם בשואה כדי לקבל פעם אחת להניח תפילין? כמה יהודי היה מוכן לשלם באינקוויזיציה, ברוסיה, במצבים של, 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 של סכנה? כמה יכול לשלם פעם אחת לקבל תפילין ליד? לכל מצב בליל הסדר. יש לכם מושג? אתם יודעים איזה התלהבות? אבל אצלנו בגלל שזה רגיל. כמה אנחנו מתלהבים ללכת להתפלל לבית הכנסת? אם היית אומר למישהו ברוסיה, כשהקגבי ימח שמם, שוטרי הקגבי הרשעים והרעים, עורבים בכל פינה כמו צבועים, כמו אריות לטרף, שוחרים לטרף, אומרים לך בוא תתפלל עם מניין. וואו, הוא הצליח להתפלל במניין ולא תפסו אותו. אח שלי, אני מבטיח לך, לך לבית כנסת, תתפלל, אף אחד לא יתפוס לך. היום זה בארץ ישראל? מי, למה התפללת? בינתיים, לא יודע. בין לצ'מה, מי יודע מה יהיה הלאה. אבל בינתיים. בינתיים זה עוד מותר. בינתיים מותר להתפלל. ליברמן עוד לא עשר את זה. ברוך השם. ברוך השם. אבל רבותיי, בואו נעריך את זה. יש לך בית כנסת כל מטר. יש לך תפילה. יש לך קדיש. יש לך קדושה. יש לך תפילה בציבור. אתה מבין מה הערך? יש לך מושג מה זה אמן יש? אמר רבה מברך אחד שהזוהר אומר היה תנוח לו ליהודי להיברעות, לרדת למה תגיד פעם אחת אמן שמרבה ולמות. אתם מבינים מה הערך? אז את הברכה אשר תשמעו, אחים יקרים, לא צריך כלום. לא צריך כלום. עצם העובדה שאני זכיתי לשרת את המלך, שאני זכיתי לעשות לנחת רוח, וואו, אני מאושר, טוב לי. והכללה, בר מינן אם לא תשמעו. רבותיי, אין כללה יותר גדולה ממי שלא שומע בקול השם. ותסתכלו איך נראים אנשים שלא שומעים בקול השם. הם צריכים כללה, אני שואל אתכם שאלה, יש כללה יותר מהמציאות שלהם? תראה איך הם נראים.
תראה איזה ריקנים הם, תראה איזה ריקנים הילדים שלהם, תראה איך המציאות שלהם ריקה, איזה שבת יש להם, תגידו לי אתם, איזה חג, זה חג זה? ליל הסדר, באמת זה ליל הסדר, אני שואל אתכם שאלה, לא חלילה שאני בא לצחוק על מישהו, החיים יקרים, אין דבר כזה, חג או מצווה ללא הגדרים של ההלכה, מסכימים איתי או לא? גם אם לא תסכימו זה לא מעניין אותי בכלל, זו המציאות, אפשר לעשות את המצווה בלי ההלכה? אחד יבוא יעשה קידוש, אני יודע מה על הפרסמון, נו מה אתה אומר? זה צריך רשפוס בכפייה, לא אני רוצה לעשות הפרסמון, אבל יין! אתם מבינים? יש קידוש. כל יהודי באשר הוא יהודי, אפילו בסין, יפן, בג'אנם, תראו אותו עם כוס יין. לא יעזור לך כלום. לא השיג יין, עשה את זה על חלות, כמו שכתוב בהלכה. אין מציאות שבו יהודי עשה קידוש על הגז. אין דבר כזה. אין דבר כזה שיהודי יבוא ייקח בחג סוכות, במקום הדסים יביא נענה. לא היה, ולא יהיה. אין. אולי הרפורמים, לך תדעו, אולי המציאו עכשיו ארבע מינים חדשים. לך תדעו, יש מתן כהנה, יש את המדרוב השני, חברו אותה, שתי משוגעים. הם יכולים לעשות. מי ילך הרי? אף אחד. הקבוצה המשוגעת שלהם. אבל תסתכלו, אי אפשר לשנות את התורה. והמציאות הזאת, רבותיי, תופחת להם בפרצוף, הם מנסים בכל הכוח. זה לא ילך להם. גויים לא יצליחו, אתם תצליחו. אבל צריכים לדעת, אין כללה יותר גדולה מזו. איזה עצוב זה. איזה עצוב זה לראות יהודי שעושה מצווה ולא כמו המצווה. יודעים, אני רואה בספרים, אני פעם הייתי ב... אתם לא מאמינים, זה כואב לי שאני מספר את זה. פעם הייתי בקבר של בבא סאלי עליו השלום. עשו שם בר מצווה לאיזה ילד, שכן, שיגע אותי שאני אבוא, זה היה לפני 20 שנה. 20 שנה. אז שיגע אותי שאני אבוא, הלכתי איתם. טוב, התפללו שחרית בבבא סאלי. אז אתם יודעים, אורחים, משפחה. אני רואה אחד, הניח תפילין, האם הקופסאות הפלסטיק? יש לו את זה על הראש ופה. אני מסתכל עליו, אומר לו, יא חביבי, מה עשית? אומר לו, תפילין. אומר לו, לא, זה פלסטיק. מה פלסטיק? זה תפילין. אומר לו, לא, זה כיסוי לשמור על התפילין. בוא, בוא נוריד ונעשה מחדש. אה, אתה לא יודע. הוא מקשה עליי, איך אני עשיתי בלי פלסטיק, איך אני יצאתי ידי חובה זה השאלה. עד שהסברתי לו והוא נרגע והסכים והורדנו את זה והוא שם. עד כדי כך, יהודי לא יודע שפלסטיק זה לא מניחי. פלסטיק זה קופסה לשמירה, שהתפילין לא יקבלו מכות. אתם יודעים, תפילין שהן אינן מרובעות, יש פיצים של... אנשים חושבים שתפילין זה בדיחה, כל פיפס בתפילין זה הלכה. תפילין שקיבלו מכה בשפיץ שלהם והשפיץ נהיה ישר, תפילין פסולות, מרובעות הלכה למשה מסיני, שחורות הלכה למשה מסיני, תפילין שהרצועה שלהם נרצמה, יש אנשים לפעמים, יש לו תפילין של... איפה יש לך את התפילין? זה של סבא שלי. תגיד, גם אתה לוגש את המכנסיים של סבא שלך? למה לא קנית את התפילין החדשות? הקרה לך, סבא שלי היה צדיק. תלבש את המכנסיים של סבא שלך שהיה צדיק גם. מה, בדקת אותם? אתה יודע מה סבא שלך הניח? מה הרמה של התפילין היה? בדקו אותם? מה יש בפנים? מה הרצועות? יש לו עוד אתר רצועות. הרצועות, רבותיי, נמתחות. פה בפרט, בקטע הזה שהם מותחים, הוא מתקצר. תפילין שיש להם פחות מעובי של שעורה, זה פסול. עובי של שעורה, רבותיי, זה פחות מחצי מהעובי של הרצועה שהיא היום. זאת אומרת, קצת ירדת פחות מהחצי, זה כבר כאילו לא נחת תפילין. אתה בבעיה, בחד בתנה. למה? למה? למה לא לעשות דברים כמו שצריך? העיקר להגיד, קניתי תפילין לבן שלי והולך קונה תפילין, ירחם השם. בר מצווה, עלה לו 100,000. והתפילין? 300 שקל. תפילין ב-300 שקל, רבותיי, עדיף לקשור לילד על היד גרעין של אבוקדו. שמעו, תקשיבו לי, אני אומר לכם, זה הרבה יותר זול, ושם לפחות הוא לא יברך בכלל בתנה. הוא יודע שזה גרעין של אבוקדו. פה הוא חושב שהוא מניח תפילין, למה אתה משקר את עצמך? זה לא תפילין. רבותיי, תפילין ב-300 שקל זה תפילין פסולות. שתבינו, יש תפילין מלא, מלא שמוכרים אותם היום, ב-300-400 שקל. רבותיי, הבתים מקרטון. הבתים מקרטון. זה לא אור אפילו, זה קרטון. מה שכתוב בפנים זה ירחם השם ישמור ויציל. רבותיי, פתחו בשלושת תפילין, היה בפנים מלא צלבים, נוצרים כתבו אותם. אתם מבינים על מה אני מדבר? מה אתה עושה צחוק ממי? זה לא, אני שואל אתכם שאלה, עזבו על הבא, זה לא כללה.
צריך עוד כללה, זה לא כללה שאתה מסתלבט על עצמך ב-300 שקל על נוצרי שישב וכתב צלבים. תגיד, אתה רציני? בוא נלך לכנסייה וגמרנו, בר מינן. זה כללה. רבותיי, לקחת יהודי ולעקור אותו מהשורשים שלו ולתת לו לעשות צחוק מעצמו, שיחשוב שהוא עושה מצווה והוא עושה צחוק, זה כללה. אני לא חושב שצריך להיות כללה יותר גדולה מזה. יש עוד פסוק בתורה שאומר, הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. שמתם לב למילים העוצמתיות? הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב. דבש, חיים וטוב. מי לא רוצה חיים וטוב? בר מינן מהצד השני, צד אחד זהב, צד שני גחלים נוחשות. מה זה? המוות והרע. בר מינן. מה הפסוק היה צריך להגיד? זהו. הרי אנוכי נותן לפניך היום את החיים וטוב, מה יותר? די. למה הפסוק המשיך? מה זה ובחרת בחיים? מה זה? הקדוש ברוך הוא ממליץ לך, שמע לי, חר בחיים. חבר'ה, אני בא אליכם עכשיו, אני אביא לכם, אח שלי, פה יש לך סם חיים, אתה אוכל אותו, אתה אוטומטית, זה, יש בזה את מיץ הנעורים, אתה בן 60, נהיה בן 20. ואתה חי עד גיל 300. ויש לך פה בצד השני, סם המוות, אם אתה לוקח אותו, עזרת השם, אתה זוכה לעולם שכולו טוב עוד היום. יש גבר אחד שיקח את הצד השמאל? אני צריך להמשיך ולהגיד לו, שמע לי, קח את הימין. תראי לי, אתה מדד את החום היום? מה זה שמע לי, קח את הימין? מה נראה לך שאני אלך על השמאל? מה אני שמאלני? מה אתה השתגעת? מה אני מבנט? הם שיקחו את השמאל, אני לוקח את הימין. מה הפסוק רוצה להגיד כאן? מוזר, לא? הוא מדי, זה שאלה שכל אחד צריך לשאול אותה. תשמע לי, ובחרת בחיים. אתה רציני. יש לי פה, אתם יודעים מה, עזבו אפילו לא זה. כשאני מדבר על חיים זה הרבה יותר, אפילו לא זה. יש לך פה שתי מכוניות, סוסיטה ומרצדס, שניהם אותו מחיר. ואני אומר לך, תשמע לי, סוסיטה. ראשי תיבות פעם היו אומרים סוסיטה, סבת אל וקרטוני ישראל. היה בדיחה שהיינו ילדים, מישהו נוסע עם סוסיטה במדבר, הגמלים אוכלים לו את הפיבר גלס, הוא חוזר רק עם הברזל, לא נשאר לו כלום. אז סוסיטה. סוסיטה, מה זה סוסיטה? יש לך פה מרצדס. תשמע לי, קח את המרצדס. מה היא כמה שמלה? מה באת להגיד לי? מה החידוש? פשיטה. רבותיי, יש פה חידוש גדול. ואת זה אנחנו צריכים לדעת. רבותיי, הנביא אומר, הוי הסמים מר למתוק, ומתוק למר. הסמים אור לחושך, וחושך לאור. שמעתם מה אומר הנביא? אוי ואבוי, יש אנשים כאלה שבשבילהם האור הוא חושך, והחושך הוא אור. תראו, הרשעים לא אוהבים את היום, אוהבים את הלילה. הלילה. לילה, לילה, לילה. תן להם לילה. אוי יסמים אור לחושך. בשבילהם אור הוא חושך, והחושך בשבילהם הוא אור. אוי הסמים מר למתוק. את המר הוא אומר לך זה מתוק, ומתוק הוא אומר לך זה מר. אוי ואבוי. מסביר המסילת ישרים שזו מציאות. תראה, אדם חולה, יש לו חום, יש לו כאבי גרון, הוא אוכל דברים ערבים לחך ואומר איכס. אתה נורמלי, מה איכס? זה טעים מאוד. זה לא איכס, הגרון שלך עכשיו איכס. הבנת? אתה חולה. אז אף, אוזן, גרון, מחוברים, הטעם שלך נפגם. ואומר, הוא יכול לאכול, לאכול, אומר המסיעת שרים, מאכלים רעים, להגיד, זה טעים. הכל אצלו מבולבל. אומר המסיעת שרים, רבנו משה חיים לוצאתו עליו השלום. האדם בעולם הזה, שהוא רשע, שהוא מלא טומאה, הוא חולה. הוא ייקח משהו מר, רע, נורא, והיום יגיד לך, זה טוב, תביא לו משהו, תגיד, איך! אתם הבנתם איך זה עובד? הוי הסמים מר למתוק ומתוק למר. אור לחושר וחושר, הכל הפוך! הכל הפוך! מה הולך במועדונים? מה הולך בדיסקוטקים? מה הולך במסיבות טבע? מסיבות גיהנם? מה הולך בכל המקומות הללו? מה הולך עם בנות צעירות שמה? מה הולך עם ילדים? רבותיי, מזעזע!
אני לא אדבר יותר מדי, יש פה ילדים. אבל תהי שכל אחד יפתח את העיניים שלו והם אומרים, וואו! אתה מסתכל, אתה רואה שם אנשים זרוקים על הרצפה כמו בר מינן. בושה! ואומרים לך, איזה מסיבה הייתה על הפנים. מה על הפנים? בעטו לך בפנים, מה על הפנים? תכת נראה. ההוא יקי, ההוא זרוק, ההוא שבור, ההוא לא זוכר איפה הוא גר, זה מסכן, נדפק לו המוח, לקח מנת יתר, ההוא... תגידי, אתם השתגעתם. תראה פה יושבים ועוסקים בתורה. ליהו הנביא. פוגש את רבי יהושע בן לוי. מראה לו שתי חנויות. חנות אחת מוכרת בשר, יתליז. והחנות השנייה מוכרת בשר, יתליז. חנות אחת מלאה קונים, מפוצצת, ועומדים ברחוב, בתור. והשנייה ריקה לחלוטין. החנות הריקה! איזה בשר! אין דברים כאלה. משובח, נקי, מבריק. המקום סטרילי כמו בית מרקחת. איזה נתחים! גן עדן! טרי! והחנות השנייה, שמפוצצת בקונים, הכל בר מינן, חוץ מכבוד המקום, מבוטחים מסריח. מלא זבובים, יתושים, איכס, צריך לעמוד ככה. ואף אחד לא סותם את האף אפילו, וכולם עומדים ומחכים, ולשם אף אחד לא נכנס. אומר לו רבי יהושע בן לוי, תגיד לי, מה זה? מה זה? מה זה? מה זה הבדיחה הזאת? אומר לו, מה שראית זה ימות המשיח. באותה תקופה, המקומות המזוהמים ביותר יהיו מפוצצים אנשים. והתורה, המסחר הטוב של הבשר הטרי והטוב, ריק, ריק. שמה לא באים אנשים. צריך לשכנע אותם. צריך לקרוא להם להגיע לשיעור. שעשו תורה. תבוא, תקבל קולה, הביאו לך בופלה, הביאו לך במבה. תבוא ללמוד! הלו, תגיד לי, אתה נורמלי? רבותיי, אתם, אני אגיד לכם משהו שאולי ירגיז אתכם, אבל אין לי ברירה. יש מושג, רבותיי, לכל אחד מהיושבים כאן ולא שלא יושבים כאן, כמה תביעה יהיה עליהם בעולם הבא שהם לא הגיעו לשיעור ביום שלישי? יש למישהו מושג? יגידו לך, הרב הגיע עמי פתח תקווה, תמיד, גם בבין הזמן אם עזבת ילדים, הילדים יודעים, יום שלישי וחמישי, אפשר לצל יותר מדי, כאמור לכם בערב לשיעור, והרב עזב את כל חיה בשבילך, בא לתת לך תורה, ואתה, יש לך תירוצים. יש למישהו תירוץ לענות לי, לא לקדוש ברוך הוא, שם בכלל חבל לך על הזמן. אין לך תירוץ. אני אומר לך שאין לך תירוץ. כי אם אני יכול לבוא, גם אתה יכול לבוא. וכשאתה בא, אתה מתחזק. כשאתה בא, אתם גורם לאחרים לבוא. רבותיי, השיעור הזה לא אמור לראות כך. תעשו מה שאתם רוצים, סלטות באוויר, זה לא אמור לראות כך. פה אמור להיות מפוצץ. אין שום סיבה שלא. זה לא שיעור שהתחיל אותו איזה טירון מלפני יומיים. 30 שנה, זה מספיק למישהו? היה אמור להיות פה מפוצץ. עד למטה. ולמה זה לא? כי לא אכפת לנו. לא אכפת לאף אחד. הלו, אתה, מה עשית? שואל חשבו, מה עשית בשביל זה? אתה יודע כמה חזרו בתשובה, אתה יודע כמה בנו בתים טובים, אתה יודע כמה התחילו להניח תפילין לשמור שבת, כמה בזכות הסיור הזה לומדים בתלמודי תורה, כמה בני תורה היום. למה לא עשית כלום? ישאלו לך כבר, מה עשית? למה לא? זה ברכה! למה אתה יושן? למה? למה אתה יושן? למה אני צריך להיות אכפת יותר ממך? אני לא גר ביהו. ואני בעד לפה. כי אכפת לי מהמקום. אמרתי לכם, אין הזדמנויות, אין ספור לעזוב וללכת, לא הולך, ומודיע לכם, גם לא ילך, אבל אני אומר עוד הפעם, מבחינתך, אתה, אני עד היום, 30 שנה שיעור, עד היום אני פוגש אנשים, אני אומר, מה? אני גר ביהוד, אף פעם לא שמעתי על השיעור הזה. זה תעודת עניות. זו תעודת עניות. זה כמו שתגידו לי, היום בירושלים יש מישהו שלא מכיר את הרב אלבז. לא שאני בא שיפרסמו אותי. איך יכול להיות 30 שנה שיעור ביהוד? בשיעור מרכזי, שפה היו כל שבוע מפוצץ עד למטה, שאנשים לא מזוהים. רבותיי, לי לא אכפת. אם זה מבחינתי, אני בא גם בשביל אחד, ואני הוכחתי את זה. מה שאני אומר זה בזבוז. כל שיעור יכול להתחזק עוד יהודי אחד. רבותיי, יהודי אחד רק. לא דיברתי על שתיים. אחד זה עולם ומלואו. אז יש לנו מושג מה זה. יהודי אחד, רבותיי, הקים את ארגון ערכים. אחד היה אברהם. אני אחד הגעתי לפה. ותראו מה אחד, אין לכם מושג מה אחד מסוגל לעשות, מהפכות בעולם. ימח שמו ויאבד זכרו לאבדיל, היטלר היה אחד. סטלין ימח שמו ויאבד שם אבי אבי אביו, היה אחד. כל המטורפים, זה התחיל באחד. רבותיי צדיקים לאבדיל, זה התחיל באחד.
לא צריך יותר מדי, אבל אחד קריזמטי והולך ונוסע כמו טנק, לא אכפת לו מכלום. בוא לא נשען בעמידה, אתה יודע מה, יש כאלה גם כאן, אני בא לשיעור, אתה רואה אותו מגיע, הולך. למה אתה לא דואג הצידה? יש ברכה יותר גדולה מזו, שאתה דואג לבניו של הקדוש ברוך הוא, שאכפת לך גם מהאחר, שאכפת לך גברת גם מהאחרת, שגם היא תבוא ותשמע דברי תורה, שגם היא תבין מה זה התורה, שהיא תבין מה זה המצוות, שהיא תבין מה זה אבא שבשמיים, שהיא תבין מה זה בת ישראל, שהיא תבין מה זה הצניעות, מה מעלה של הצניעות, שהיא תבין מה זה טהרת משפחה. הם לא יודעות. לא עושות את זה מרוע, שלא תבינו, לא יודעות. לא ידעו ולא יבינו בחשיכה התהלכו, לא מבינים. אין ברכה גדולה מזו. באה התורה ואומרת, נכון אח שלי, אתה צודק. ראה אנוכי נותן לפניך היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע. אבל אני ממשיך בבך ובחרת בחיים. אתה יודע על איזה חיים אני מדבר? לא החיים שנראים לך בעיניים חיים. אנשים אומרים לך היום אני הולך לעשות חיים. איך לעשות מוות, אתה לעשות חיים? וחיים זה? חרת בחיים שאני מתכוון אליהם, אומר הקדוש ברוך הוא. חיי תורה. אנחנו עוד מעט מתקרבים לראש השנה. זוכרנו לחיים. בעשרת ימי תשובה אנחנו נאמר, מראש השנה ועד כיפור. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים. ואיזה סוג של חיים אתם רוצים? למענך אלוקים חיים. חיים שיהיו למענך. חיים שיהיו תבולים בתורה, ביראת שמיים. חינוך ילדים לעבודת השם. שילד יהודי ידע מה זה שמע ישראל. שילד יהודי ידע שבבר מצווה מניחים תפילין, זה הפעם הראשונה אבל לא האחרונה. תפילין לא נועדו כדי להצטלם איתה מול הכותל. תפילין זה לא איזה סממן להנחה וצילום, ווואלה, איזה יופי, יצא תמונות, צצה. כמו שאמרתי לכם בעוונות הרבים, 15 שנה, 17 שנה, הרב של הכותל יוצא החוצה, רואה בתוך הצוורדע, בזבל, עשרות זוגות תפילין בזבל. מי יכול להרוג? מה? תפילין בזבל? מה זה? מה היה? מה קרה פה? הוא התחיל לשאוג. אמרו לו, כרגע היה פה בית ספר, הם עשו מסיבת בר מצווה כיתתית, תבדוק. הוא תפס את המנהל, עוד לפני שיצא, אומר לו, מה זה? אמר לו, כן, זה שלנו. מה שלנו? תפילין בזבל? מה זאת אומרת? עשינו בר מצווה, הם הצטלמו, וזהו, זרקנו. שמעתם? חד פעמים, מניחים, צלמים, זורקים. אתם הבנתם? מנהל? צריך לנהל אותו. זה מנהל, זה מדרוב. הוא זורק תפילין לפח, ואתה חושב שאני כועס על המנהל? לא. גם הוא גדל ככה. אם רבי לא, אם רבי, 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 רבי לא שינה רבי אחיה מנהל, לא? מאיפה? זה לא ילימד את זה. מאיפה הוא ידע? תפילין זה סממן כזה שמצטלמים איתו. זה מה ש... הכל תקסים, אתם מבינים? הכל טקס, טקס, טקס. וזה מה שקורה לנו. צריכים לפקוט על זה. אבותיי ובחרת בחיים! חיים אמיתיים זה חיים שיש בהם תורה ויראת שמיים. חיים שתהיה בנו אהבת תורה ויראת שמיים. זה חיים! חיים זה שאתה רואה את הבן שלך לומד תורה. אתה רואה את הבן שלך נולד לו בן והוא מלמד גם אותו תורה. ודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת לפני אדוני אלוהיך בחורב. שואלת אגמר, מה זה נשמח זה לזה? כל המלבד את בן בנו תורה כאילו קיבלה מהר סיני. סמיך לה. מי יודע את זה? מה כתוב? יום אשר עמדת לפני השם אלוהיך בחורב. כמה מעלה של התורה. כמה המעלה של המצוות. כמה מעלה של יהודי שמתקרב לשם מתבאה של יהודייה שעושה מאמץ לכבוד השם ומתאמצת בצניעות שקשה לה. כמה הקושי יותר גדול, השכר יותר גדול. פון צערה אגרה. את הברכה אשר תשמעו והקל עליים לא תשמעו. רבותיי, נדע לעצמנו. אין כללה יותר גדולה מלא לשמוע בכל השם. עצם מי השמיעה? זה הכללה. ואני אומר עוד פעם, לא צריך בזה מוטות ומופתים וראיות. אתם תסתכלו על זה בעין שלכם היום, תראו מה נעשה. תסתכלו איך העולם נראה ללא תורה. תסתכלו איך נראים בני הנוער, איך נראים המבוגרים. כמה אנשים קלושים מהמציאות שלהם. תסתכלו על אנשים מבוגרים, זה הכי עצוב, הכי עצוב.
אנשים מבוגרים שמגיעים כבר לגיל ש... כאילו זהו, נגמר לו התאריך, זה פג תוקף. זה כתוב לו תאריך כבר לפני 4 שנים. זה פג תוקף. הוא כבר לא יכול ללכת, אני יודע, למועדוני. אז אבצ'י יעוף לו השיניים. אני אומר לך עכשיו בן אדם בן 80 עם ארלי דווידסון. לא הולך, לא מתחבר. מה יבוא? איך יעלה ויבוא קרח? מה נשאר לו בחיים שלו? עצוב! עצוב, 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 עצוב. אין להם מה לעשות עם החיים שלהם, חוץ מלשבת מול טלוויזיה ולבהות בה. גם אם אין מה לראות, העיקר שיהיה רעש בבית שלא ישעמם. כך עוברים להם מהחיים, ולזה קוראים חיים. לזה קוראים חיים? זה מוות. רבותיי, לראות אדם ישיש כמו מרן הרב עובדיה, שלא היה ישיש אף פעם, היה יותר צעיר מצעיר. כל הזמן לומד. עד גיל 93 לא פסיק פומי מגרזה. הרב שטיינמן גיל 102 לא פסיק פומי מגרזה. הרב אלישיב עליו השלום, עד גיל 102, לא פסיק פומי מגרזה. הרב שח עליו השלום, רבותיי, אנשים בגיל 100-102, לא פסיק כמו הריות. אנשים באים להתייעץ איתם כמו יין משובח. אתה יכול להתייעץ ברחוב עם מישהו בן 100? אמרתי, אתה צריך להתייעץ לו איפה לישון. מה התייעץ לו? מה הוא יעץ לו? אתם יודעים, אז הרב כדורי נפטר בגיל 118, יש כאלה אומרים, זה 126. יש מחלוקת, מה היה הגיל שלו? אתם יודעים מה זה? בן אדם בגיל 126, או בגיל 118 גם. אתה יושב לידו, אתה שואל שאלות הכי מסובכות בקבלה, ומי שמבין בקבלה, רבותיי, זה שאלות... זה מערכת מסועפת הרבה יותר מגמרא ומפוסקים, זה מטורף. ולבוא ולקבל שיעור, והרב כדורי עליו השלום, סיפר מרן הרב עובדיה עליו השלום, סיפר הרב, אומר, פעם אמר בשיעור ככה, אני רוצה לתקן לכם איזה טעות. הוא אומר, אנשים חושבים, הרב כדורי, הרב כדורי, הוא מקובל. מה זה מקובל? חושבים, אתם יודעים איזה מקובל, כותב קמעים, זה הדמיון של אנשים. מה זה מקובל? אומר, אני בתור ילד, הרב עובדיה בתור ילד, הרב כדור היה גדול מהרב עובדיה באיזה 30 שנה. אומר, אני בתור ילד הייתי הולך לשיעורים של הרב כדור, היה נותן שיעור בשולחן ארוך, תקשיבו טוב. מלא מבוגרים יושבים בסביבו, הוא יושב בלי שולחן ארוך והוא קורא את הכל בעל פה. שולחן ארוך עם כל הנושא כלים, הכל בעל פה. והוא נותן להם לקרוא, מישהו טועה היה מתקן אותו. שמעתם מה אני אומר לכם? זה נמצא של הרב עובדיה, לא שני. אומר, אני ישבתי בשיעור והייתי מסתכל עליו ככה. ידע את השולחן ארוך בעל פה. מה אתם חושבים? קובל, לוקח, קשקש, שתה את זה, תמות שבוע הבא. שוגעים אנשים. היום אנשים הולכים לכל מיני מיסטיקנים מטורפים. תן לך את זה, קח את זה, בעזרת השם, אל תדאג, אתה תמות מהר. עזבו את המשוגעים האלה, תעזבו, אני מדבר איתכם על אנשים מפחידים, מפחידים. הרב קצביאן בירושלים, שם ישמור אותו, הוא סיפר, יום אחד, היה איזה אדם אחד חילוני, לא מאמין בכלום. כלום, כלום, לא שבת, לא כיפור, לא כלום. לא היה לו ילדים יותר מ-25 שנה. ראיתי, יש טוטלית. אמרו לו, תשמע, אמרו לאשתו, שיגרו אותה, אמרו שהרב כדורי. קיצור, כן, לא, כן, לא, כן, לא, בשום פנים ולא הסכים, אתה יודע, אבל אישה, תפסה אותו מהאוזן, הגיעו לרב כדורי. הרב כדורי הגיע אצלו, הרב כדור, מי שהכיר אותו, ידוע, היה נקרא הצדיק השוטה, כולם דבר בכלל. הייתי יכול לשבת ידע 10 שעות, הוא לא דבר בכלל. הצדיק הארוך, אם הרב כדור היה כמעט 2 מטר, היה ענק. היה מאוד גבוה. אז הוא הגיע לרב כדורי, והרב כדורי קלט שזה... הוא לקח כמה זרעונים של החיטה. אמר לבעל, קח את זה הביתה, שים צמר גפן, עם מים, שים את זה למעלה. כמה פסוקים שאני אגיד לך, תגיד אותם, שים בפנים. מה שינבוט, זה הילדים שיהיה לך. זה יצא החוץ, אמר אשתו, תגיד לי, את משוגעת, איפה הבאת אותי, בית משוגעי, שים זה, יצא לך זה, 25 שנה, מה את משוגעת, את חתיארה, אני חתיאר, מה נראה לך? והיא שתוק, פעה, פעה, פעה. אני רוצה ילדים, עכשיו יכולה לתת לו מחוות לתוך המוח שלו. עכשיו, אני אגיד, טוב, יש לו ברירה, שם את זה בתוך הזה,
הוא יושן בלילה, הוא קם בבוקר, כמדומה אני, שלוש יצאו. קשור לרב כדורי, אמר להם, יש לכם שלישייה השנה. 9 חודשים נולד להם שלישייה. אתם קולטים מה אני מדבר איתכם? שלישייה. הוא בא לירושלים, לרב כדורי, הרב, מה אני אתן לך? מה אני צריך? לא צריך כלום, אני אכל מפה, הכל בסדר. אני אתן לך, אבל צריך אותך. יום אחד הגיע אצלו איזה מישהו, בדרך לא דרך, בר מינן הייתה אשתו, הייתה חולה, רופאים אמרו לה, היא תחיה מקסימום שבוע. הלכו אצל הרב, הרב לקח ביצה וכתב. והיה נרדם. פתאום הפנים שלו נהיים אדומות עוד פעם, הוא עושה עוד עיגול בביצה. ועוד פעם נרדם, והפנים שלו נהיו אדומות בו! זה סיפורים, לא בדיחות. רבותיי, הוא כסב 7 עיגולים. הוא בא לכתוב את העיגול השמיני, והוא עושה ככה. די! אני לא יכול יותר! כמה אני יכול לריב עם המלאכים? רב עם המלאכים. אנחנו לא יכולים לריב עם הפקח, הוא רב עם המלאכים. תקשיבו מה אומר לבעל. תשמע! מה אני אעשה? הצלחתי לעזור לך בעזרת השם עוד 7 שנים מתחיה. זה מה שהצלחתי, יותר מזה המלאכים כמעט הרביצו לי, אני לא יכול. 7 שנים בדיוק מאותו תאריך היא חיה ונפטרה. אתם מקשיבים על מה אני מדבר איתכם? אנשים משוגעים. אני מדבר איתכם פה על ענקי רוח. אנשים שיושבים ועוסקים בתורה, לא כל מיני פטריות אחרי הגשם, המקובל, המקופל, קופלת של העילית. איך הביתה, נו, מה אתם מביאים לי כל המשוגעים האלה? רבותיי, תדעו לכם, אדם אין בו ריח של תורה, חבל על הזמן. ברכה זה שורה איפה שיש תורה, איפה שיש יראת שמיים, איפה שיש קדושה. כל מיני ניצני הדור, אנשים לא טעם ולא ריח יש בהם. אפילו ריח של תורה אין להם. לכן רבותיי צריכים לדעת, צריכים לדעת, הברכה הגדולה ביותר זה עסק התורה. אין ברכה יותר גדולה מזו, אפילו תהיה עני מרוד. דוד המלך אומר לנו, לתורתך שעשועי, אז הבנתי בעוני, לא הבנתי. דוד המלך היה עני, מלך עושה ככה, מביאים לו את הנדחים הכי טובים והכי משובחים, וכמה שהוא רוצה ומתי שהוא רוצה. יש איזה משקה שהוא יכול לא לקבל, יש משהו שיכולים לא לתת לו, מלך. ודוד המלך אומר לך, תשמע, שלמה המלך בא ואומר לך, אבל אבלים, אמר קהלת, אבל אבלים, הכל אבל. היה לי שרים ושרות, שדים וש... הכל היה לי, היה לי, היה לי, היה לי, והכל הבל, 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 הבל. אתם יודעים, אם היה בא ואומר את זה, בן אדם שלא ראה כלום בחיים שלו, אומר לך, אבל אבלים, הכל אבל, דרו לעצמכם אחד מ-100 שערים. אבל אבלים! אבל אבלים! אבל אבלים, מה ראית בחיים שלך? מה, היית פעם במועדון? מה זה מועדון? היית במועדון? לך הביתה, נו מה, אתה טעמת פעם סבים נטף ושחלת, עשית תיקוני קטורת? מה אתה מבין מה חיים שלך? אתה לא יודע כלום! שלמה המלך אומר לך, תשמע, אני אומר לך, לי היה הכל. לא רק שהיה לי הכל, מה שהיה לי, לאף אחד לא יהיה. וישב שלמה על כיסא השם, שמלמד שמלך על העליונים כשם שמלך על התחתונים, רבותיי זה שלמה המלך. הוא היה משביע את מי שהוא רוצה ועושה מה שהוא רוצה. אתם לא מתארים על מה מדובר בכלל. הוא אומר לך, תשמע, כל שטויות. מה הוא אומר בסוף, בסוף, סוף, אחרי שהוא אומר, אבל אבנים עבר קהלת, סוף ספר קהלת, סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים ירא ואת מצוותיו שמור. למה? כי זה כל האדם. סוף דבר. תדע לך, סוף דבר, סוף, רק דבר אחד נשאר. את האלוקים יראה ומצוותיו שמור, כי זה כל האדם. אני סיפרתי לכם פעם, אני אומר, תמיד אוהב להגיד את זה, שלא נצטרך להגיד את זה בבתי אבלים, אבל אני אומר להם כך, שני אנשים יושבים ומתווכחים ביניהם. ראובן אומר לשמעון, אין לעולם כמו כסף. כסף זה, כתוב פרשת שבוע הקודמת, ואתה יקום אשר ברגליהם. חזר אומר, זה יקום אשר ברגליהם, זה ממונו של האדם שמעמיד אותו על רגליו. כסף זה עוצמה. כסף זה ביטחון, כסף זה, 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 זה מיישר אותך, אין מה לעשות. אין כמו כסף. והשני אומר, מה כסף? כן, אבל אין כמו המעמד. המעמד שלך, החשיבות שלך, זה הכי חשוב, כבוד. זה אומר כך, זה אומר כך, בא השלישי,
אמרו, יבוא השלישי ויכריע ביניהם. אמרו לו, מה אתה אומר? אמר להם, חבר'ה, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. לא זה ולא זה. לא כסף ולא כבוד. אז מה כן? אמר להם, תורה, מצוות. אתה בלדוש לי, לך, לך, לך. לך אתה, מה אתה מבין מה החיים שלך? אומר שלמה המלך, בואו נראה מי צודק. אולי זה, ואולי זה, ואולי הדוס האחרון שהגיע. מי צודק? בעל המאה או בעל הדעה? מי? אומר שלמה המלך, בוא ונבדוק. יש בדיקה אחת מאוד מאוד פשוטה. אתם יודעים מה הבדיקה הכי פשוטה והכי אמיתית? אומר שלמה המלך, סוף דבר. שאדם חי, זה לא אמיתי. אתה יודע מתי זה שעת האמת? שאדם הולך לעולם האמת, בהלוויה. שם כולם מדברים דברים אמיתיים. תשמע מה אנשים מדברים. סוף דבר! כשיש סוף, שהסוף של הדבר, שאדם מת. הכל נשמע, תקשיב לכל שאתה שומע. מה? מה אומרים רבותיי בהלוויה? שמעתם פעם אומרים בהלוויה? קרה לכם! וואלה, בן אדם היה תותח. דפק לאפות, שוארמות, אנטריקוטים, מאורה בעיניים, נסע לאלת, היה עם אופנועים, משתולל, חרש את העולה, הלך לגבר. לא, לא, לא. לא, לא, אין. אתם יודעים מה כן? מה כן אתם שומעים תמיד בבתי הלוויות, בבתי ההשכרה? הוא היה צדיק, הוא היה ירא שמיים, הוא הלך להתפלל. שימו לב, אפילו בתים של חילונים. מה הם אומרים? סוף דבר כשמע, את האלוהים ירא, הוא היה ירא שמיים. ואת מצוותיו שמור, הוא שמר מצוות. מה שאומר, אתה יודע למה? כי זה כל האדם. זו האמת. שמה מדברים אמת. שם אפשר לדבר שטויות, מי שדבר שטויות, תנו לו בוקס. מי יכול לדבר שטויות ליד אבני? רבותיי, זה כל האדם. זו הברכה האמיתית. אתם יודעים מה התורה ברכה אותנו בפרשת כי תבוא? עוד מעט מגיעים אליה לקראת ראש השנה? מה? ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. מה אומר רש"י, מה אומר חז"ל? ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך, יהי רצון שתהיה בידך על יציאתך מן העולם כבידך לעולם. כמו בידך לעולם הייתה בלא חטא, אתה תצא מן העולם בלא חטא. אין ברכה יותר גדולה מזו. מי רוצה? מי לא רוצה להגיע נקי לעולם הבא? מי רוצה להגיע חלילה חייו מוכתם בכתמים? מי רוצה? חלילה בר מינה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, זה דורש מאיתנו אבל. זה לא ככה אני רוצה. זה דורש מאיתנו הקרבה. זה דורש מאיתנו לעשות הכל כדי לעמול ולעסוק בדברי תורה. ולעסוק במצוות. לא לעשות ככל כאשר יעלה המזלג. לא כי לאחר יד. שמה דחיה למה ימינים בה, שמה דמותה למה שמאלים בה. מה זה שם חיים? תורה שם חיים ושמה מוות. מי שעושה ביד ימין, למה ימינים? מה זה ביד ימין? כי האדם עושה בכל כוחו אומר רש"י, יד ימין. יד ימין זה הכוח. אבל מי שעושה ביד שמאל ככה, בסדר, נו, ידה. בוא נצא ידי חובה. זה כבר גדר אחר לגמרי. צריכים אנחנו להתחזק, אחים שלי. צריכים אנחנו לקחת את עצמנו לידיים. ואם לא עכשיו ומתי, אם לא לפני חודש אלול, אם לא לפני שהם כבר מתחילים, עוד לפני שמתחילים לשמוע את הניגונים של הסליחות בתוך האוזניים. בן אדם מלאך נרדם. בן אדם מלאך נרדם, קום קירה בתחלונים. שפוך שיחה דראש סליחה מאדון האדונים. רחץ אותה. ואל תאחר, בטרם ימים פונים. אל תחכה לימים שיעברו. כל אחד מאיתנו יבין, כל יום שהולך לא יחזור, לנצל אותו. הספקת לקרוא היום פרק אחד תהילים אשריך, שניים, וואו, למדת גם איזה משנה, השתבח שמו, הצלחת לשבת בשיעור חצי שעה, אין עליך, שעה, וואו, אבל אף פעם אל תגיד די, תמיד תרצה יותר, תמיד תשאף ליותר. כמו שבענייני העולם הזה אתה אף פעם לא אומר די. אחד יבוא יגיד לך, קח מיליון. לא, לא, תביא חצי. יש עוד אחד? אפשר עוד? אתה רוצה עוד? בטח. קח שתיים. ועכשיו אתה רוצה עוד? כן.
שואל אתכם שאלה, יש קטע שאתה תגיד לו די? החפץ חיים כותב, תשמעו משל מבהיל ובזה אני אסיים. חפץ חיים כותב, אומר חפץ חיים, היה יהודי אחד שהיה הולך בדרך, הוא היה במצב קטסטרופלי מבחינת כסף, פיננסית, היה גמור, לא היה לו מה לאכול כמעט. ושפר עליו מזלו, הוא הלך ליד הנהר, בן המלך טבע שם. והוא היה שחיין מצוין, יודע גם להציל, לא רק יודע לשחות. זינק למים, הציל את בן המלך. אתם יודעים מי שמציל את בן המלך? המלך לקח אותו. וכיבד אותו, ונתן לו כסף וזהב, ונהיה עשיר גדול ומקורב למלכות, וכולם רצו את קרבתו, אבל איך המלך נתן לו את הכסף? המלך לקח אותו ואמר לו, יא חביבי, אתה נכנס יום שלם לאוצר שלי, ואתה רק ממלא שקים. הבן אדם מילא שקים של זהב, והלך הביתה, נהיה עשיר מטורף. כל שנה, אומר חפץ חיים באותו תאריך, היהודי הזה, היה עושה מסיבה, עוד היה לשם, על הרגע הזה שקרה לו את הנס הזה. איך התהפך עליו בגלגל במכה אחת? שנה אחת ככה, אחרי שנים, של 20 שנה של מסיבות כאלה, בא אחד הנכדים ואומר לו, סבא, תגיד, מה הרגע הכי הכי מאושר שאתה זוכר מכל הסיפור הזה? אז אחד אמר, סבא, בטח זה היה שאתה ראית שפתאום נהיה לך פרנסה. ואחד אמר, כל אחד אמר משהו אחר, אמר להם, לא, לא, לא. אז אמרו לו, מה כן? אמר להם, אני אגיד לכם, היה לי רגע אחד, היה לי רגעים מיוחדים שאי אפשר להבין אותם. מצד אחד שמחה עצומה, מצד שני, איזה פיקשוש כזה. הוא אומר, מה? הוא אומר שנכנסתי לאוצר של המלך, והתחלתי לאסוף ולמלא. הוא אומר, אני אגיד לכם את האמת, לא אכלתי, לא שתיתי, ולא נחתי. שאלו אותי אם הייתי רעב? לא. צמא? גם לא. עייפות? גם לא הרגשתי. ואם היה משאיר אותי 3 ימים, גם לא הייתי נהיה עייף. וכל הזמן רק לאסוף ולאסוף ולאסוף. ואתם מאמינים לי, ברגע שיצאתי החוצה, ששאבו אותי, אמרו לי, זהו, נגמר הזמן, היה לי הרגשה של החמצה כזאת. אומר חפץ חיים, זה המשל. מה נמשל מובן מאליו? אתה נמצא בעולם הזה, כשאתה תגיע לעולם הבא, זה על מה תתגעגע? הרגעים האלה שיכולת כל שנייה רק להתכופף ולקחת, עוד אמן, עוד קדיש, עוד ברכה, עוד זכות של חסד, צדקה, עשייה! שלום בין אדם לחברו, עוד תפילה במניין, 3 תפילות, שלמות, תפילים קשרות לכתחילה, מהודרות, הנחת תפילים במקומן, במקום שערה, במקום תפוח, לא תפילין על המצח. אני כמעט כל בוקר כשאני מתפלל בית הכנסת, כל בוקר כמעט אני הולך לתקן אנשים את התפילין במקום. מקטין להם אותם, אני לא יכול, זה מטריד אותי. אני לא יכול להתפלל. אני לא יכול להתפלל, אני יוצר את התפילה, אני לא יכול. אני הולך לסדר את התפילין, זה משגע אותי. אני רואה אנשים חרדים, לא יודעים הלכות, התפילין שלהם פה. שם תפילין גדולות והוא מותח, חושב שזה קוקיות, שם אותו פה. מה אתה עושה? אני הולך להקטין להם את התפילין, לסדר להם אותם, לראות שזה באמת מגיע פחות מאיפה שמתחיל השיער לצמוח, כי אם זה יורד, תפילו טיפה אחת, כאילו נניח תפילין. תפילין שלא במקומן, כי מונחות בכיסן, כך כתבו כל הפוסקים. נורא בעיון. אז למה? אז כל אחד מאיתנו באמת, רבותיי, לדעת, לעשות את המצוות כתקנן, כמו שצריך. לשמוח בעשיית המצווה. לדעת. רבותיי, שכר מצווה, מצווה. השכר הכי גדול של המצווה זה עצם עובדה שנתנו לך את האפשרות לקיים מצווה. הרבותיי, אם היו שואלים עכשיו מת, שנמצא בשמיים בתוך גני גיני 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 גן עדן, בעומק. מה עכשיו היית רוצה שכר הכי גדול? המחתן שנייה אחת לרדת לעולם הזה כמצווה אחת. מצווה אחת. תן לי מצווה אחת. כי מדומני שזה הרבי ישמעאל כהן גדול. ששאל אותו המלך, הקיסר ימח שמו שבא להרוג אותו. אמר לו, מה תבקש? אומר לו, תן לי, תעשה טוב, אל תהרוג אותי היום. תן לי עוד יום אחד. אומר לו, מה תעשה ביום הזה? אומר לו, מה זה? יום הזה זה שבת, אני אשמור שבת. שמעתם? מה אומר לו הקיסר? אתה עוד מחזיק באמונה שלך? אני הולך להרוג אותך?
התחיל לצחוק. אתה הורג אותי? אתה יכול להרוג אותי? אמר לו, בטח! אמר לו, הוא הורג אותי. לא אתה. אתה שליח שלו. יש לו הרבה שלוחים למקום. אם לא אתה, יש לו הרבה דובים, הרבה עריות, הרבה נמרים, צבועים, נחשים. הרבה שלוחים. אתה פה על תקן צבוע, על תקן חמור, שנושך, לא יודע מה אתה. אבל לא אתה הורג. אתם ראיתם הוא עשה בנו כזה קטן. הוא מאמין בך? ממך אני פוחד? שם אחד קודש, אני אומר, אני מבטל אותך מן העולם ואת כל המלכות שלך. מה, היא לא רוצה, זה רצון השם. הוא רוצה שאני אלך. אז אתה הורג אותי? הצחקת אותי. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה לראות מה זה כוח של תורה, של עמלי תורה. הקדוש ברוך הוא יעזרנו על דבר כבוד שמו, שנזכה להתחזק בתורה. ויראת שמיים תורה, נזכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.